כך נוצר מצב שבעקבות ההחלטות של שופטים או דיינים ובשם ערכים הומניים או אוניברסליים במרכאות כמובן, אזרחי ישראל משלמים בדם. המשפחות שלהם לא אמורים לראות את המחבלים שנמצאים בבתי סוהר. אין להם זכות לראות אותם. אנחנו מדברים על זכויות בני אדם. מדינת ישראל היא המקום הטוב ביותר בעולם להיות דרוזי. אני גאה בזה, והיא תמשיך להיות בשבילי כזאת. האיש הכי חזק בעולם, יותר מנשיא ארצות הברית, יותר מראש ממשלת בריטניה, יותר מנשיא צרפת, זה היועץ המשפטי לממשלה בישראל, והוא אפילו לא נבחר.